האם בזמן רעידת אדמה אפשר להיכנס להר הבית אם אין ברירה אחרת, וזה השטח הפתוח היחידי באזור. אסור להיכנס להר הבית, ספק כרת, אבל בכוח נפש מותר אפילו לחלל שבת, שזה לא ספק כרת, אלא ודאי סקילה. וחי בהם, ויש שם משמר הגבול, ושאר כוחות הביטחון, ליתר ביטחון. אכן, כשיש רעידת אדמה, הסכנה היא שהמבנים ייפלו עליו, לכן צריך ללכת בשטח פתוח, ואם זה בלתי אפשרי, לחפש בבית מקום מוגן היטב, חדר, מה קוראים לזה חדר הזה? חדר מדרגות וחדר הגנה כזה, מקלט. ברוך השם, בארץ רעידת האדמה הייתה חלשה, יש להתפלל שימשיך להיות חלש, אם כי צריך לדעת שאין שום יכולת מדעית כרגע לצפות רעידת אדמה. זה מופיע פתאום בגלל תנודות הלוחות הטקטונים, שכידוע היבשות צפות על פני הלבה. כדור הארץ, השכבה החיצונה, סיליציום צורן, סיליציום אלומיניום, ראשי תיבות סיאל, היא 20-40 קילומטר, ולמטה יש יותר מ-6,000 קילומטר, הרוב זה לבה, מגמה, מנגנז מגנזיום. ומרכז כדור הארץ, ניקל ברזל, ראשי תיבות ניף. 20-40 קילומטר זה שום דבר. כמובן, גם מתחת לאוקיינוס יש אדמה. האוקיינוס לא שוכב ישירות על הלבה, אחרי זה היה רותח כל הזמן. הכי עמוק באוקיינוס, אוקיינוס פציפי, 11 קילומטר, זה פחות מ-20-40. לפעמים הלבה מתפרצת דרך השכבה, וזה התפרצות הרגש. והלוחות, יש כמה לוחות טקטוניים, והם זזים. תנודת היבשות. פעם, אומרים אנשי המדע, אמריקה ואירופה היו צמודים. תסתכלו על המפה, רואים, מתאים. ומתרחקים. כן, זה תהליכים של מיליארדים שנים. אבל הלוחות הטקטוניים הם זזים, אבל לא בדיוק באותה מהירות. זזים, לא יודע, כמה סנטימטרים כל שנה. אז יש לוח אירופאי, יש לוח אסיאתי אפריקאי, והם לא זזים באותה מהירות, וזה מתח, לפעמים זה משתחרר, ואז יש רעידת אדמה. השבר עובר בירדן, הוא על השבר,
ים המלח עמוק בשמן. סיכום, אי אפשר לצפות מראש, אבל ברוך השם, זה נדיר וארצינו. יש איים, לא יודע, יפן, וזה קורה כל הזמן. שאלה בית, למה השם עושה רעידות אדמה? תשובה, איננו יודעים. ככל שאר פגעי הטבע, בשביל זה צריך נביאים, ואין לנו נביאים. אמנם, בגמרא ברכות נ"ט, כתוב שבגלל שלושה דברים באות רעידות אדמה, אבל צריך לדעת שכל מאמרי חז"ל וגם בתורה, עליהם נאמר תורת השם תמימה. כלומר צריך להתאים כל מאמר חז"ל עם כל המאמרים האחרים. כל המלבין חברו ברבים אין לו חלק מנו בבא. כל ההולך 400 בארץ ישראל יש לו חלק מנו בבא. ומה יהיה אם יש גם זה גם זה? אנחנו לא יודעים את ההרכבות. מי שמסתכל על אנשים אפילו יש לו איזה זכויות של 70 שנה נמחק. ויש הפוך ויש רמח"ל, דרך השם. אנחנו מכירים את החשבונות האלוקיים. עונש, עזרה, כפרה, כפרה לדור ועוד ועוד. אנחנו לא יודעים את ההרכבה ביניהם, את התמהיל ביניהם. ועל זה הוא אומר, נאמר, אין בידינו לא שלוות הצדיקים ולא, איסורי הצדיקים ולא שלוות הישרים, הרשעים. מה הפירוש שאין בידינו? אין בידינו להבין, זה הפירוש שלו. אני חושב גם בפרקי אבות רבי נובד ורטונה אומר פירוש דומה. אנחנו לא יכולים להבין, כמו שכתוב הגמרא, שהוא שאל אותו ולא אהבה בידי. הוא לא ידע לנו. אנחנו לא יודעים, כי זה מורכב. יש לו זכויות, יש לו חובות, איך התמהיל. אבל, אומר הרמב״ם, בהלכות תענית, בהתחלה, כשיש צרות, צריך לעשות תשובה. לא לומר זה מקרה. במה לעשות תשובה? הבאנו הרבה פעמים. רבינו אברהם בן הרמב״ם בספר מספיק לעובדי השם, שמישהו שאל את הרמב״ם, במה אני צריך לעשות תשובה? אמר לו הרמב״ם, בזה. בזה שאתה לא יודע במה לעשות תשובה, תעשה תשובה. אם הוא לא יודע, אז סימן שהוא לא עושה חשבון נפש. שאלה ג', האם עלינו לשמוח על אלה, על הרעידה שפגעה בטורקיה ובסוריה, סוריה אויבים שלנו, גם טורקיה הם נבלות, שהם שלטו על ארץ ישראל, עשו לנו הרבה מאוד צרות. וגם שם יש, רצחו, עשו רצח ב... איך קוראים להם? ארמנים. הם מכחישים, לא, הם אומרים נכון, אבל זה היה מלחמה. שום מלחמה, שום כלום. הם גם נבלות. אבל אלה שנספו, אני לא יודע. יש ביניהם אנשים כשרים. לא כולם מושחתים. לא כל הסורים מושחתים. לא כל הטורקים מושחתים. אני לא יודע איזה אחוז. אז יש מלחמה, אין שאלות. אני לא... החייל, אנא לכוון את הרופא בדיוק, שיפגע רק באנשים צדיקים. אי אפשר. מלחמה זה מלחמה, כולם נגד כולם. ויאמר אל הקיני, סורה מעמלקי, פן אוסיפך עמו. אני לוחם נגד עמלקי, אם אתה שם, אתה תיספה עמו. אז במלחמה יורים על הכל.
מה נעשה? אבל לשמוח, לא. אמנם בנפול אויביך אל תשמח, אומרת הגמרא מגילה, זה על יהודים. אצל הגויים, או, ואבות רשעים רינה. אבל אנחנו לא יודעים. רשעים, לא רשעים. אולי המכה על המדינות האלה, לא המכה על הפרט, על הכלל, מגיע להם. מגיע להם הרבה יותר. אבל הם לא מחכים לנו. מתו בסוריה מרעידת האדמה, לא יודע כמה, 2,000. אבל מלחמת אזרחים, 500,000. אז זה גרושים. וגם בטורקיה, כל הזמן מלחמות אזרחים, טורקים כאלה, טורקים כאלה. בקיצור, המדינות מגיע להם עונש, אבל היחידים, אולי הם כשרים, לא יכולו. אברהם אבינו שכח הרבה מאוד, כי הוא עשה מלחמה, הוא להרג אנשים. יעקב אבינו וירא ויצר לו, רש"י, וירא פן יהרוג ויצר לו, פן יהרג ויצר לו, פן יהרוג. יהרוג אנשים טובים. עד כאן רעידת אדמה. יש אומרים שבעלי חיים חשים מראש רעידת אדמה, אבל זה הוכחש. אמרו לי, מדען אנגלי מצא שיטה לנבא רעידת אדמה. אני לא מדען ואני לא אנגלי, נראה. מה טוב. כן. המדען הזה הוא פרסם ביום שלפני את השעה המדויקת והעוצמה המדויקת של הרעידה. זה לא אומר כלום. פרסם את זה, לא? כן, לא אומר כלום. כל הזמן מפרסם, זה כמו יורים לכל הכיוונים. אז לפעמים זה יוצא נכון. לפני תביעת הטיטניק נכתבו כמה רומנים על ספינה גדולה נתקעת בקרחון וטובה. כל דבר שקורה, יש תמיד עיתונאי שניבא. טוב, אבל אולי, אני לא אמרתי. נבדוק, נראה. אם הוא מצא שיטה, או, מגיע לו פרס, זה פרס ירושלים. טוב. האם הרפורמה המשפטית, דיברנו פעם על זה, פוגעת בדמוקרטיה? אומנם לא כתוב בתורה דמוקרטיה, כתוב בתורה מלך. כלומר, דיקטטור. אבל יכול להיות דיקטטור טוב. מה שנקרא רודנית נאורה. כמו הדיקטטור של יוגוסלביה, שאדם מאוד טוב. ודאג לעם, ואי אפשר להתווכח איתו, הוא קבע. ויכול להיות דמוקרטיה, עם כל מיני תחבולות וזה, הכל רשות. למשל, אני מכיר אישית שני דיקטטורים, הרב צרויה והרב צוברי. הם דיקטטורים פה. מישהו יש לו מה לומר? יכול לומר מה שהוא רוצה. אבל הם קובעים, לא עושים פה אסיפה והצבעה, איזה מסכת נלמד וכן הלאה, ויש נציגים של התלמידים, והם יושבים ואומרים, הם דיקטטורים. ירבו דיקטטורים כאלה בישראל, יבוא משיח. אבל בינתיים אין לנו מלך. כשאין מלך, או בשוגג, או במזיד, או באונס, או רצון, העם הוא המלך. זה דמוקרטיה, העם הוא המלך. כמובן, יש בעולם הרבה מאוד סוגי דמוקרטיה. אבל אפילו בארץ, הדמוקרטיה שבקיבוץ, אספה כללית, זה לא כמו דמוקרטיה שבמועצה המקומית וכן. כידוע, יש איזון בין 3 מערכות. כדברי הפילוסוף הצרפתי מונטסקיה.
Montesquieu. Mais en fait, ils ont même marqué E. C'est Montesquieu. Mais Amarechet, Arashut Ashofetet, Arashut Ha. Matemishpat, Arashut Hamechokeket, Zé Akneset, Arashut Hamevatsat, Zé Akneset. Ah, Hamemshala. Et ça, Izun, Ben Shosh Tamarach. האיזון הזה מתחלף בין מדינה למדינה. אבל מדינת ישראל, כבר 30 שנה, האיזון מופר בצורה כזאת שלא קיימת באף דמוקרטיה בעולם. לא מדבר על מדינות של מטורפים. מדינות נורמליות. הבג"ץ לקח לעצמו סמכויות. זכות בחירת שופטים. בית המשפט יכול לפסול מדיניות ממשלתית או מינוי עובדי ציבור בטענה מעורפלת של אי סבירות. יש במדינה חוקי יסוד, הוא החליט שחוקי היסוד יהיו החוקה. חוקה הכוונה, כל חוק צריך להתאים את עצמו לחוקה. אבל בחוקה עצמה, מה שהם החליטו שזה חוקה, זה לא חוקה, חוקה העם צריך להצביע. ביטלו סעיפים של החוקה, כן? מה? שודא דדיינה, הכוונה, סברה, אסמכתא. אחד כתב בצוואה, אני מוריש ליוסי בן שמעון. אבל יש שני יוסי בן שמעון. אבל אחד הוא חבר שלו מן הסניף, שנים, והשני הוא לא מכיר. שודא דדיינה זה זה. זה הסבירות. אבל הסבירות היא כאשר אין שום דבר אחר. אז בגלל שחוקי היסוד הפכו לחוקה, הם יכולים לבטל חוקים שהכנסת מחוקקת. אמרנו, אפילו פסלו חוקים שבחוקה בטענה שהם נגד החוקה. או עצרו, שמו מקלות בתוכנית הממשלתית לחיפוש נפט ימי, וזה גרם נזקים כלכליים גדולים. ביטל הסכמים קודמים, כגון גיוס תלמידי ישיבה. ובגלל זה עוד בחירות ועוד בחירות ועוד בחירות ועוד בחירות. כל אלה דברים שלא קורים במדינות דמוקרטיות אחרות. לכן הוטחה ביקורת קשה על הבג"ץ של שופטים בכירים בדימוס של מדינת ישראל וגם של שופטים באמריקה. אחד אמר שרודן נאור נאור. אחד אמר פיראט משפטי. נוסף לך, יש נפוטיזם משפטי. נפוטיזם הכוונה, אני ממנה אנשים מהמשפחה שלי. תבדקו שיש לכם זמן. כל השופטים בעליון וכל השופטים משפחה, פה, שם, שם, פה, וכו'. ככה לא ממנים אנשים. זה מתאים למלך עריץ,
או משהו כזה. קרוב מביא קרוב, חבר מביא חבר. כי הוועדה למינוי שופטים, 9 אנשים, 3 שופטים, 2 עורכי דין, 2 חברי כנסת, 2 שרים. וצריך רוב של 7. זאת אומרת שאם אחד צריך שמשלושת השופטים, פחות אחד יסכים. אבל הם יחד, אז הם יכולים להכשיל כל מינוי. בכל מדינה דמוקרטית בעולם, השופטים נבחרים על ידי נציגי הציבור. נציגים מגוונים. לכן השופטים מייצגים דעות שונות, מה שאין כן אצלנו. בכל דמוקרטיה בעולם אי אפשר לפסול חוק אלא אם הוא נוגד את החוקה שהתקבלה על ידי העם. בכל דמוקרטיה, ואמרנו, הם החליטו שחוקי היסוד יהיו חוקה, וחוקי היסוד הוחלטו על ידי רבע של הכנסת, לא על ידי נציגים של כל העם, דבר כמו חוקה. בכל המדינות, השופטים קובעים רק בעניינים משפטיים. בארץ, הם קובעים בכל הנושאים. הוראות פתיחה באש, תספורת חיילים, ענייני ספורט, רבנות צבאית, חופש ל"ג בעומר, פרס ישראל. מה זה? יתר על כן, כל אדם רשאי לפנות לבג"ץ בכל נושא שיהיה, אפילו לא נגיע לו, אפילו לא נפגע. סיכום, זה נקרא הכל שפיט. בכל מדינות שבעולם שופטים על פי חוקים. פה שופטים על פי עקרונות עמומים, עקרונות יסוד, סבירות, דת הקהל הנאור, פרשנות תכליתית. כלומר, יש חוק, כתוב ככה. אבל מותר לי לפרש שאני רוצה, ולא על פי כוונת המחוקק. זה פלפול. בכל המדינות, השופטים חייבים לתת פה לפני כולם בבית המשפט לנציגי הממשלה. הבג"ץ קבע שלא. המדינה אינה זכאית לייצוג, אלא באישור היועצים המשפטיים. יוצא שהממשלה כפופה ליועצים שיכולים לפסוק חוקים לא נאורים. אפילו ראש הממשלה לא יכול להחליט דבר בניגוד ליועץ הממשלה. זה טירוף, כל הדבר הזה. יוצא שהרפורמה המשפטית היא לא הורסת את הדמוקרטיה, היא מחזירה את הסמכות לעם שנגנבה ממנו במשך 30 שנה. כל הדיבורים, הורס את הדמוקרטיה, הורס, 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 אפשר לומר מה שרוצים, אבל צריך להוכיח במה זה הורס, כן? אפשר להעביר את החוק הזה אם בג"ץ יכול לפסול? מה? אפשר להעביר את החוק הזה אם בג"ץ יכול לפסול? איזה חוק הזה? לכן יש מלחמה. איך אומרים? מגל קסמים. מגל קסמים. כן. עסקת ההידברות. טוב. עכשיו, אז הוא רוצה לעשות רפורמה. אתה שואל איך הוא יצליח לעשות רפורמה. סמוך עליו. הוא יודע את המלאכה יותר טוב ממך. יותר טוב ממני, ודאי. כנראה. זה
אז מנפנפנים דמוקרטיה, דמוקרטיה, וגורמים נזקים, אומרים זה יהרוס את הכלכלה, מה זה קשור להרס הכלכלה? אין לזה שום קשר. אבל ככה זורקים. זה הורס את הדמוקרטיה, זה הורס את הכלכלה, זה דיקטטורה. איך קוראים לשיטה הזאת? פייק ניוז. מפיצים דברים לא נכונים. למה אנשים מאמינים בפייק ניוז? זה נושא אחר. נראה פעם אחרת. צריך לדעת איך אנשים מאמינים בפייק ניוז כדי, כוונה מידע שגוי, מידע שקרי, כדי לדעת איך להתגונן. כן? המשפט כן משפיע על הכלכלה, כי אם אפשר לפרש כל חוק כמו שרוצים, אז אין ביטחון בשביל אנשים שמשקיעים או עושים עסקים, שלא יודעים על מה לבסס, שיכול להיות שיש להם חוזה והכל כתוב, ופתאום השופט אומר ההפך. אז זה הורס את הכלכלה. אמרתי שהמשפט, הרפואה, המצב 30 שנה, היו נזקים כלכליים. אין, אבל זה בנוי גם בפנים, שאין ביטחון שאפשר לסמוך על חוזים שחותמים. אי אפשר לסמוך על חוזים. תמיד השופט יכול להחליט מה שהוא רוצה. מה זה מה שאני אומר? אמרתי שטוענים שהרפורמה תביא נזק לכלכלה. אמרתי, זה לא נכון. להפך. נו, מה שאמרנו. אלא זה פייק ניוז. כן. יש טענה שיכול להיות מצב של אליפות הרוב, צריך שהבית משפט יעזן את הממשלה, שהרוב לא... יכול להיות מצב של אליפות הרוב. לכן, אמרנו בהתחלה, שיכול להיות משטר דמוקרטי מושחת. לכן צריך חוקה. אי אפשר לחוקק חוק שהג'ינג'ים ישלמו מיסים פי שניים. מה אתה מחייך אתה? חכה, טוב, אתה חצי ג'ינג'י, אז יהיה פי אחד וחצי. אי אפשר לחוקק דבר כזה. אז יש חוקה, אבל לא יחוקקו דבר כזה במדינה. עריצות. זה רק במשטרים, הדיקטטוריה של הפרולטריון, ברוסיה ושאר מקומות. טוב. האם יש בעיה לשבת ולדבר בנים ובנות ביחד, אם כולם מגיעים בלבוש צנוע והשיח נקי ולא גס? כתוב. אל תרבה שיחה עם האישה. מותר לומר לקופאית כמה? 12 שקל. 12 שקל. אבל אפשר לומר, 12 שקל. חשבתי 11 שקל. אבל זה שווה 12. אתה מוכן לשתוק, תשלם ותלם. רבי מאיר, רבי יוסי הגלילי, שאל את ברוריה, באיזה דרך נלך ללוד? נזפה בו. היה צריך לומר, באיזה ללוד? ודאי נלך אל הנעוף, אלא ודאי דרך אל המעטת קרקעי, באיזה ללוד? אל תרבה שיחה עם האישה. רק מה שנצרח. בית, עיין שולחן ערוך, עיין גמרא, רמב"ם הלכות איסורי ביה פרק כ"א, שולחן ערוך אבן העזר גם פרק כ"א, קיצור שולחן ערוך קנ"ב ח', אסור להסתכל על אישה. אז אני מבין שהבנים והבנות ידברו כך. אסור לצחוק עם אישה. זאת אומרת, הם יהיו כאלה רציניים שבלו מטאטא.
זה לא מציאותי. צחוק וקלות ראש. אסור להריח בוסם. אז הם יצטרכו לא להתבשם. אבל בנות מתבשמות. וכן הלאה. אסור לשמוע כל אישה. כל באישה ערווה. אבל זה רק כל שירה. לא. קידושין עין. אסור לומר שלום לאישה כי היא תחזיר שלום. וכל באישה ערווה. אבל שלום זה לא לשיר. רמה. כל רגיל מותר. אבל לא כל לא רגיל. רשב"א. ברכות. כף ד'. היא אומרת שלום. זה בסדר. שלום. זה לא בסדר. אישה נואמת בתיאטרון. הנה, מלך פרס. זה כל באישה ערווה. והרי כשמדברים חברים וחברות, זה לא שמדברים בטון מונוטוני. הרמב״ם פוסק. אומרים, הרמב״ם אומר ככה. כל הכבוד לרמב״ם. היום אדם יש קושייה לרמב״ם. זה לא קול רגיל. כך את אומרת, זה בלתי מציאותי, הדבר הזה. זה מה שטוענים. תנועת נוער מעורבת, אבל הכל על פי הלכה. זה תנועת נוער מאוד מעניינת. שהבנים לא מסתכלים על הבנות, הבנים לא מדברים עם הבנות, הבנים לא צוחקים עם הבנות, אז מה, איזה מתנועת נוער? זה קרחון, זה לא תנועת נוער, הדבר הזה. הקיצור, אז איך אני אדבר עם בנות? אני חייב לדבר עם בנות כדי לדעת מה זה בנות, אחרת לא ידע איך להתחתן. כי הוא יתחתן בטעות עם בן, כי הוא לא... לדבר עם אחותך, עם הוריך, עם הסבא והסבא, עם הסבתא, יש מספיק בנות. כשאתה נשוי, אתה יכול גם לדבר עם הבנות, ועם הנכדות, ועם הנינות, וכן הלאה. כן. אז ילד שאין לו אחיות, אין לו סבתא, אין לו סבתא, אין לו סבתא. יתום. יתום. אז הוא באמת בבוץ. אז הוא, כשהוא יתחתן, יהיה לו כזה תענוג, הוא לא יעשה השוואות, הוא יהיה מושלם. שמח תשמח רעים אהובים, כשמח אחר יצירך בגן עדן מקדם. קשיא, איפה כתוב, וישמח אדם הראשון בגן? איפה כתוב? אומרים בישיבות, כן. למה לקרא? סברה. הייתה רק אישה אחת. אז כמובן, הוא לא עשה השוואות, והיה מאוד מאושר, כי אם יש רק אחת, היא הכי טובה בעולם. אז אבל הילד הזה, הוא לא פגש אף פעם נשים. הראשונה שהוא פוגש, הוא מתאהב עד יום מותו. קוברים אותו, תוך כדי מיטה, אומר, אשתי, בסדר, טוב. מה משמעות של ירידה לצורך עלייה? האם זה לא דומה להחטא ואשוב? זה ודאי. איפה כתוב? משהו לך נערוך. מותר לרדת לצורך עלייה? לא כתוב, באף מקום. אלא שאם אדם יורד, הקדוש ברוך הוא מארגן ירידה לצורך עלייה. הקדוש ברוך הוא כן יכול לארגן. אנחנו לא. כשהוא יכול לארגן כפירה, כתוב הרבה בהוראות ובספרים, כדי להקשות קושות ולטהר את האמונה. אז אולי, חצי הישיבה יהיו כופרים, אנא יירשם, חצי הישיבה יהיו מאמינים, ויתבקרו ביניהם, ותהיה הפריה הדדית. זה לא ככה. זדונות נפחות לשרויות, לכן שום דבר. זה התיאוריה של שבתאי צבי. עבירה לשמה. נעשה עבירות, רווח כפול, קודם יש עבירה, אחר כך
חוזרים בתשובה, נהפכת לזכות. אין דבר כזה. ספר אורות. לא עושים מצווה, זה ידוע. מצווה הבא בעבירה. שם בספר אורות הוא מוסיף. אם אתה עושה מצווה על ידי עבירה, כל מה שבנוי על ידי עבירות, בסוף יקרוס. דבר טוב על יסוד דבר רע, הדבר הטוב יקרוס, ואתה חושב, תחשוב שזה חורבן, לא, זה התקדמות, כי הבסיס הרעוע נעלם. לא בונים דברים טובים על בסיסים רעועים. ואם אי אפשר אחרת, לא בונים. נכון, אבל זה הקדוש ברוך הוא עושה. זה לא שהמלאכים אמרו אחד לשני, רב מלך, יו, אולי נרד, ככה נוכל לעשות קידוש השם עלי הארצות. אף מלאך לא עשה את זה. אומנם יש אגדות חז"ל, מלאכים נפולים וכולו, זה משל. אז טוב לו לאדם שנברא או טוב לו שלא נברא. הוא מרוויח או לא מרוויח. מחלוקת. ועכשיו שנברא, יפשפש במעשיו. כללי הלכה, אם יש דעה ראשונה ויש התייחסות לשנייה, זה הלכה כשנייה. טוב לו שלא נברא. האדם הוא לא מרוויח בזה שהוא נופל. שהוא נופל, יורד. אבל כבר נבראת, מה זה טוב? אז יפשפש במעשיו, לא לעשות תשובה. ודאי, היה לו יותר טוב כמלאכים. אבל זה ירידת צורך עלייה, אדם שמתעלה הוא יותר ממלאך, נכון, אבל אל תרד כדי לעלות. זה הקדוש ברוך הוא החליט, אתה לא יכול להתווכח. למה לא להוריד ילדים אם היה להם יותר טוב? למה? למה צריך להוריד ילדים? קשה למה להוריד ילדים, כי אולי יחטאו. כי הצטווית. הוא דן בפתחי תשובה, אדם, שכל הילדים שלו יוצאים מקולקלים אחד אחרי השני. לא באשמתו. האם הוא מצווה בפירה ורבייה? זו שאלה כבדה. אבל בשביל זה לא חייב להיות. יכול להיות שיש שרה מקולקלים ואז אחד עשרה הוא מציל את הכל. גם יכול להיות. מה? ישעיה וחזקיה. נכון? הוא אמר שראיתי ברוח הקודש שיוולד לי בן רשע, אמר בכתב שדר רחמנה, מה לך? נצוות להתרתן. אבל פה מדובר בשאלה אחרת, שיש לו כבר ילדים. אז זה לא השאלה של פירה ורבייה, זה השאלה של בערב אתה נח ידך ובבוקר זרה זרעך, עוד ילדים, עוד ילדים. אז הוא לא יקיים עוד ילדים, עוד ילדים. מילא אי אפשר ללדת כל שנה. עתיד לבוא, אישה תלד כל יום, אבל כרגע יש גבולות, אז זה כדי לדחות את זה, לא לדחות פירה ורבייה. ולכן, אי אפשר להתחכם על הקדוש ברוך הוא. הוא החליט, איך קוראים לזה? אנטינטליזם. לשכנע אנשים לא ללדת. לא ללדת. למה? צפוף. וצרות, מי צריך ילדים, עולם מלא צרות. וכדי ללדת יש לך עוד צרות, כאילו אין לך מספיק צרות, ולא יהיו צרות. אנטינטליזם. וזה פועל? בוודאי. אוכלוסיית העולם, אומרים, התחילה עם 30,000. לפני שנולדתם, 600 מיליון שנה. גדל, גדל, גדל. נולדו בערך 130 מיליארד אנשים. מאז הרפואה המודרנית, זה עולה מהר. 8 מיליון? 8 מיליארד? עולה, עולה, עולה. טוענים כשזה יגיע ל-10.4 מיליארד, זה יהיה למעלה, יתחיל לרדת. למה? כי הילודה תרד. גם עכשיו הילודה יורדת בעולם. בעם ישראל, המדינה המודרנית היחידה,
שילד העולם. בסוף, כל המין האנושי יהיה עם ישראל. ובעם ישראל, הילדה הכי גדולה, זה דתיים וחרדים. כל כדור הארץ יהיו דתיים וחרדים. מעניין. יהיה מעניין. אבל זה ייקח קצת זמן. לא, 10.4 מיליארד זה לא ירד לאפס. ייווצר בשלב מסוים איזון. כדי לשמור על איזון של אוכלוסייה, צריך 2.3 ילדים לזוג. כי יש מחלות, תאונות, 2.3. יש מדינות זה 2.1, 1.9, 1.1. מדלדל. מי מוליד יותר ילדים בארץ? יהודים או ערבים? יהודים. תמיד אמרו ערבים, קוראים לזה השד הדמוגרפי. אם לא תיפטר מיהודה ושומרון, לפני כמה שנים. עיתון הארץ פרסם, זה לא נכון. האוכלוסייה הישראלית עולה, האוכלוסייה הערבית יורדת. זה פורסם על ידי לשכת הסטטיסטיקה של הפלסטינאים. למה פרסמו את זה, אני לא יודע. אבל זה מאוד מעניין. כי הערבים לומדים להשתמש באמצעי מניעה. מודרניים. אנחנו עוד יותר מודרניים. לומדים להשתמש באמצעים איך להיכנס להיריון. סופר מודרני. טוב, בקיצור, פרורבו. גויים לא מצווים פרורבו. הם מצווים על לשבת יצרה, לא לתור יצרה, שבת יצרה. אבל זה לא דבר ברור. שאלה האחרונה, כי עוד מעט צריך ללדת. נו? אדם הראשון לא? הוא הצטווה בפרורבו. כל המין האנושי. לא. אחרי מתן תורה, זה עבר ארגון חדש. חלק מהדברים נשארו למין האנושי, חלק מהדברים רק לעם ישראל, כגון פרורבו. שבע מצוות לנוער, זה כל המין האנושי. אבל יש דברים שנצטווינו, כל המין האנושי, אבל זה נכנס רק לעם ישראל. אז זה בסדר. טוב, מזל טוב.